הרבה עסקים בעולם הגדול יפים וגם יותר מכובדים כל עסק הוא ביזנס, הכדור הוא עגול יש מרוויחים ויש שמפסידים אך יש אחד שהוא טירוף גמור שוב ביזנס בקיצור עסקי בידור השור ביזנס הוא לא ביזנס כמו כל ביזנס אחר יש בו יש בו משהו מגנטי התרגשות מידית ומפחידה שאתה על הרמה עומד וסוחק בכוח רק עוד קידה השור ביזנס הוא לא פרסומת, ביקורת, תזמורת, ברק הכיף לראות איך הקהל נדחק צמרמורת, סחרחורת, גרון שנחנק הפחד שפתאום איש לא יצחק פרמיירה כשלבך דופק מותו אולם ריק המודיע זה הסוף Ha